הביטוח והנזיקין שכיהן בעבר כיושב ראש ועד מחוז תל אביב. בוקר טוב לך אדוני. בוקר טוב. למעשה עורך הדין נווה, מדובר בניצחון גורף בכל המחוזות. אנחנו מבינים מה זה מהפך בבחירות בפוליטיקה. מה זה אומר מהפך בבחירות ללשכת עורכי הדין? זה אומר שציבור עורכי הדין אמר את דברו, הוא הבין שצריך לעשות שינויים בלשכת עורכי הדין. הוא הבין שצריך לשנות את פניה של הלשכה, להתמקד בדברים שחשובים לציבור עורכי הדין, והתוצאה מדברת בעד עצמה. ראשית, המעמד של המקצוע שלנו בארבע שנים האחרונות, שורה ארוכה של מעשי חקיקה בכנסת, שהמחנה המשותף שלהם, פגיעה במעמד המקצועי שלנו, באיגוד המקצועי שלנו, בפרנסה שלנו. חלק נכבד ממעשי החקיקה הם לא ממש משרתים את הציבור, אפילו במידה מסוימת פופוליסטים. לשכת עורכי הדין פשוט נעדרה מהכנסת. ברגע שהיא נעדרת מהכנסת, המחוקקים מחוקקים, והציבור משלם, ועורכי הדין משלמים. צריך לשנות את המצב הזה, להחזיר לעצמנו את הכבוד שיש לנו, וצריך להיות לנו גם בכנסת. הצפת המקצוע, 10,000 עורכי דין הצטרפו בארבע השנים האחרונות, לשוק עריכת הדין. זה מספר בלתי נתפס. 3,500 עורכי דין מובטלים יש רק במחוז תל אביב והמרכז. חייבים לעשות מעשה. אי אפשר יותר לסבול מצב שעוד 10,000 עורכי דין יצטרפו בארבע שנים הקרובות. מה זה אומר בעצם? איך אתם הולכים להיאבק בהצפת המקצוע? אני אומר לך, תראי, אנחנו בסך הכל רוצים שישבו אותנו למקצועות מקבילים. קחי למשל רואי חשבון, זה מקצוע מקביל. אז רואי חשבון, כדי לקבל הסמכה מקצועית, בסוף הלימודים עובר ארבע בחינות גמר, אחר כך הוא ניגש לשנתיים התמחות, ואחר כך לשתי בחינות קשות של מועצת רואי החשבון. ואז את עוברת למשפטים, שנה ברוטו של התמחות, בשעתו כשאני התמחיתי לפני 20 שנים, זה השנתיים. אז זה צומצם לשנה וחצי וצומצם בשנה, נטו 8-9 חודשים, בחינה מצחיקה שלא משקפת ידע משפטי וניתוח משפטי וניסוח משפטי, ולשוק משתחרים עורכי דין ב... ממוצע של כ-85% עוברים את הבחינה הזו. ועורכי דין יוצאים לשוק שהם לא מספיק מנוסים ולא מספיק מיומנים ולא מספיק מסוגלים לתת שירות משפטי ראוי לציבור. הם לא מוצאים עבודה כשכירים, הם פותחים משרדים בעל כוחם, וזה מין מסלול של הידרדרות, כי הם לא מצליחים לתת את השירות הראוי לציבור. ואיך יכול להיות שרואה חשבון, כדי לחתום על דוח שנתי למס הכנסה, עובר כזו הכשרה, ועורך דין שיכול לגרום לשלילת חירותו של אזרח, עובר הכשרה שהוא פחות או יותר שליש. אי אפשר שהם יפלטו כל שנה לשוק כ-2,700 עורכי דין, כן, הדברים מובנים. עורך הדין נווה, מה דעתך בעניין ההתבטאויות של שרת המשפטים, איילת שקד, שהיא מעוניינת לפרק, או בעצם להקטין את כוחה של הלשכה, של הוועד, במשפט אחד? היא לא, תראי, השרה שקד, אני שוחחתי איתה, ממש לא מעוניינת לפגוע בכוחה של הלשכה. היא רצתה להגביר את המשילות בלשכה. וזה דבר נכון, וזה דבר טוב. אגב, התוצאות של הבחירות עכשיו מגדילות בצורה משמעותית את המשילות בלשכה, משום שאנחנו זכינו בכל המחוזות. יש לנו תוצאות מבחינת המנדטים, שמלמדות שאנחנו בהחלט יכולים לנהל את לשכת עורכי הדין ללא סחטנות וללא בעיות של רוב במוסדות. כן, עורך הדין. אני לא חושב שצריך לבטל את המחוזות. אפשר למצוא פתרון שיעגן בחוק גם את היחסים בין המחוזות ללשכה הארצית מבלי לבטל את המחוזות. אני בטוח שכשנשב עם שרת המשפטים, נסביר לה את הבעד ואת הנגד, אנחנו נצליח לגעת על ההסכמות, גם כדי לוודא משילות וגם כדי לא לפגוע בעורכי הדין בפריפריות. עורך הדין אפי נווה, יושב הראש הנבחר של לשכת עורכי הדין, תודה רבה לך. תודה.